אנו מתחילים עם תוכנת ה-Sage TV שידועה ביכולות נרחבות של צפייה והקלטה מהטלוויזיה. אנו נמצאים כעת בתוך תפריט המדיה סנטר של התוכנה. כעת מחפשים שיר בתוך תיקיית המוזיקה הביתית. ניתן גם לצפות בתמונות ולבצע פעולות נוספות כגון צפייה בקדימוני סרטים דרך האינטרנט. עברנו לתוכנת המדיה סנטר של מייקרוסופט בגרסת ויסטה. גם כאן ניתן לצפות בתמונות, להאזין למבחר אלבומי המוזיקה הביתיים, לצפות ולהקליט את שידורי הטלוויזיה, זהו לוח השידורים ה-EPG, וליהנות ממבחר סרטוני הוידאו בתיקיית הוידאו הביתית. ניתן גם לצפות באתרי אינטרנט דרך מסך הטלוויזיה. זוהי תוכנת ה-GBPVR. גם כאן ניתן להאזין למוזיקה ולצפות בתמונות ובשידורי טלוויזיה. ניתן גם להאזין לתחנות רדיו באינטרנט. התחנות מסודרות לפי פרמטרים שונים. ניתן גם לצפות בסרטוני וידאו של יוטיוב דרך מסך הטלוויזיה. זוהי תוכנת המדיה פורטל בממשק עברי. גם כאן ניתן להאזין לאלבומי המוזיקה, לצפות בסרטים, לצפות בסרטי DVD דרך כונן ה-DVD במחשב, לראות את אלבום התמונות המשפחתי, לצפות במזג האוויר, לגלוש לאתרים כמו ויקיפדיה ולחפש מידע, ולקינוח ניתן אפילו לשחק במשחק טטריס ולהירגע.